ערב אחד חזרנו הביתה ומצאנו אצלנו בסלון, בנוסף לבנינו, גם נערה צעירה, חמודה ויפונת, מאוד מאוד עליזה. מאוד שמחנו להכיר אותה, וכעבור זמן גם נהייתה כלה שלנו. עברו השנים, נוספו הילדים החמודים, נועה, רועי ודן, ואנחנו מאושרים לראות אותם. והיום, הנה, יום הולדת עגול למאיה שלנו, כי אנחנו אימצנו אותה, היא עכשיו שלנו. ואנחנו מאחלים לה הרבה שנים של בריאות, של אושר, והעיקר שתמשיך להיות כמו שהיא הייתה עד היום. עליזה, טובה, עוזרת, תמיד שצריכים אותה ישנה. שיהיה לכם מזל טוב ביחד והרבה אושר. ושאלכס יגיד כמה מילים, כי הוא מאוד אוהב אותה, מאוד אוהב אותה. מאיה זה בעצם הבת השנייה שלי, והיא יודעת את זה כמה שאני אוהב אותה. ואני מאחל לה הרבה מזל בחיים, יחד עם הבעל שלה ועם הילדים שלה.